החדשות שמדברות אליך. מי גונב מחברת מקורות ציוד כבד שעולה מיליונים? מיד נראה צילומים של גנבים שלוקחים לא פחות ולא יותר גנרטורים שאמורים לספק מים בשעת חירום לכל המדינה. הנה דיווחה של כתבתנו נסלי ברדה. זה האין גנרטור. אין גנרטור. האין גנרטור. כל החדר הזה היה מלא בגנרטור ועכשיו הוא מלא באין גנרטור. האין גנרטור הזה עלה לחברת מקורות ולקופת המדינה כ1,000,000 שקלים. אבל חמור מכך שבשעת חירום הוא היחיד שיוכל לספק מים לתושבי הסביבה, והוא כבר השלישי שנגנב רק בשנה וחצי האחרונות. בחברת המים הלאומית שברו את הראש מי מצליח להעלים את הציוד היקר ששוקל טונות למרות כל הגלאים והמצלמות הנסתרות, עד שעלו על עקבותיהם של האנשים האלה. הפעילות המתוחכמת של חבורת הגנבים מתחילה כמה ימים לפני הפריצה. הם מחבלים בגלי הביטחון כך שהוא משדר אותות שגויים למוקד, לפיהם במתקן הכל בסדר. אפילו במשטרה נדהמו לראות כמה מקצועיים החשודים. כאן לפני אחת מהגנבות הם עורכים חזרה על יבש עם המשאית והמנוף. אז הם יוצאים לדרך, התצפיתן שבחבורה נשאר לשמור שאיש לא מתקרב, ובאופן מדהים תוך פחות מחצי שעה השלל ששווה $100,000 כבר על המשאית. נגנבו דיזל גנרטורים, נגנבו חפצי מתכת ומרכיבים אחרים. ניתן לראות שמדובר בגורמים מקצועיים מיומנים שהפכו את הפעילות הזאת למקצוע. אחרי מאות גנבות ותצפיות ארוכות, במוצאי השבת האחרונה מקורות מזמינה את המשטרה, ובאמצע הצומת, ממש לפני שהגנרטור הגנוב מגיע לעוד לקוח מרוצה, נערכת הפשיטה. דתי עמוס? כן. שומר שבת, הכל? במוצאי שבת מה אתה עושה? יוצא עם הילדים לקניון, מה שצריך לעשות. במשטרה דווקא חשבו שהאיש הזה לא היה בדרך לשום בילוי, אלא למכירת הגנרטור הגנוב בשטחים. השבוע כבר הוגשו 4 כתבי אישום נגד המעורבים בפרשה, ובינתיים במקורות משאירים את מצלמות המעקב, שם מבינים שזה לא הסוף של גנבות הציוד והמתכת. אחרי הכל, חבל על כל טיפה.